התחלנו. כן, אנחנו היום נפגשים בפעם ה-138, זוהי הפגישה האינטראקטיבית מספר 138 של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. היום זה יום חמישי, 2021, סוף השנה האזרחית, הפגישה האחרונה בשנה האזרחית. בפגישה הקודמת, ביום שני, אנחנו בנינו אותה משני חלקים. בחלק הראשון, אני הכנסתי הקדמה ארוכה של שעה על חיים גראדה, הסופר והמשורר. חשבתי בפעם שעברה שזה נחוץ לנו, מכיוון שאנחנו בעצם קוראים עדות של חיים גראדה על סופרי יידיש בברית המועצות, אבל לא דיברנו עליו באופן כולל. ולכן בפעם שעברה הקדשתי את רוב הפגישה, תוך שאלות שלכם, על חיים גראדה הסופר. והספקנו איזה 20 דקות להמשיך לקרוא את העדות שלו על סופרי יידיש בברית המועצות, בזמן שהוא, חיים גראדה, היה כפליט במוסקבה, והכיר את הסופרים האלה, אשר בחלקם הגדול חוסלו על ידי סטלין ב-1952. היום אנחנו אמורים להמשיך ולקרוא את העדות של חיים גראדה, וזאת אנחנו כמובן נעשה, אבל שוב לפני שנגיע לקריאה, אני רוצה לשתף אתכם בכמה תוכניות עתידיות שלנו, בפגישות האינטראקטיביות שלנו. דבר ראשון שאני רוצה להגיד הוא, שאם אתם זוכרים, הרי הפגישות האינטראקטיביות שלנו בנויות על שני דברים, על לימוד יידיש ושפתה, אנחנו משתדלים להעמיק ולהבין את המילים שאנחנו קוראים בטקסטים ביידיש, והנושא השני זה ניסיון להבין את הספרות של אותם סופרים שאנחנו קוראים את יצירותיהם. בזמן האחרון הרבינו יותר לנתח טקסטים ספרותיים, אם כי גם קראנו ותרגמנו, אבל לא יותר מתרגום, כדי שנוכל לדבר על הערך הספרותי. ואני הרגשתי שצריכים בכל זאת לחזור ולו בפעם אחת או שתיים על העניין של הלשון, של לשון יידיש. ובמסגרת הזאת אני דיברתי כבר עם חברי, זה יותר מ-50 שנה, שלמה לרמן, שאותו הזכרתי במקרה פה ושם. שלמה לרמן הוא מהנדס מים בפנסיה, שעבד בעיריית ירושלים בתחום שלו, אבל מאז ומתמיד ההובי שלו זה שפות, כולל אספרנטו, כולל יידיש, וכולל שלל של שפות אחרות. והוא סיפר לי
בשבועות האחרונים, שהוא עושה דבר שהיה נחוץ זה שנים ולא נעשה, בתחום של שפת יידיש. והלקונה הזאת, החיסרון הזה מורגש עד היום, דווקא בתחום המילונים שמסבירים מילים ביידיש. ומהו הדבר הזה שחסר? הרי אנחנו יודעים שיש לנו מילונים טובים, ואני תמיד מפנה אתכם, ואתם מחפשים מילים שרוצים להבין מה התרגום או מה פירושם וכו'. אבל עד היום, ולדעתי זה מוזר מאוד שזה לא נעשה. אולי זה לא כל כך מוזר, ועוד מעט אני אגיד למה לא מוזר. חסר לנו באופן מוחלט מילון אטימולוגי של שפת יידיש. מה זה מילון אטימולוגי? מילון איפה שכל מילה ביידיש, המילונאי אומר לנו מאיזה שפות אחרות נכנסה המילה הזאת ליידיש. אתם יודעים ששפת יידיש, ועל זה דיברנו לפני שנה ויותר, כמו כל שפה בעולם, היא שפה שיש בה קומפוננטים, אלמנטים, יסודות, שבאים משפות אחרות. בזמנו הזכרתי שחוקרי לשון אמרו שיידיש מורכבת מ-60% שורשים מדיאלקטים גרמניים, כן? 15% שפות, 15% נדמה לי שפות סלאביות, כן, רוסית ובעיקר פולנית, 5% מילים, אולי היום יותר, מילים בינלאומיות, כן, ואז יש לנו כבר 60 ועוד 20 זה 80, ותלוי את מי אנחנו שואלים, הקומפוננט העברי, כן, שהוא עוד 20%. ואני פה אומר על חלקים 60%, 15%, 20% וכו'. וזה אומר שכמו כל שפה בעולם, כן, בגלל ההתפתחות ההיסטורית של כל שפה סופגת במשך ההתפתחות שלה שורשים משפות אחרות, ועל פי האופי שלה משנה אותם במקצת על פי רוח השפה. אין לנו מילון, וזה מאוד תמוה, שאם מופיע מילה ביידיש, מיד יסבירו לנו עד איפה צריך לחפש את השורש בשפות אחרות, שבהתפתחות ההיסטורית של יידיש, היא ספגה משם את המילה, ואולי יש שתי סיבות שבגללם אין לנו מילון אטימולוגי, אף על פי שבעולם מילונים אטימולוגיים, למשל אוקספורד דיקשונרי, כן, תמיד דואג להגיד באנגלית מאיפה, כן, השורשים שלהם נבנית השפה האנגלית. בגרמנית יש מילונים כאלה, ביידיש עוד לא הגענו לשלב הזה. וכל כך למה, לדעתי,
א', בגלל השואה, או גם בגלל השואה, במאה ה-20, במחצית השנייה, לא נותרו חוקרי לשון יידיש מספיק, שמכירים את כל השפות האלה שהזכרתי, השפות הסלאביות, ומכירים גם יידיש וגם שפות סלאביות וגם יידיש וגם גרמנית, שיתיישבו ויעשו מילון אטימולוגי. אני מכיר ניסיון אחד, שלרוע המזל הוא לא מוכר בעולם, בגלל הסיבה שהמילון הזה, איפה שמנסים בקטן להגיד מאיזה שפה כל מילה ביידיש, עם איזה שפה היא קשורה, המילון הזה הופיע סמוך לפרוץ מלחמת העולם השנייה, ואני מניח שהעותקים שלו לא שרדו. נשארו בעולם מעט עותקים. זהו המילון של ברזניאק, המילון של שפת יידיש, שהופיע ב-1939, ובקושי בפריז דווקא, ובקושי שרדו עותקים. אני עוד הספקתי להזמין את המילון, אבל מישהו, ואני לא אגיד שמות, לווה אותו ממני ולא החזיר לי. וגם המילון הזה של ברזניאק על שפת יידיש, רק מסתפק ליד כל מילה, לתת אות. אם המילה קשורה לגרמנית, אז יש האות ג', כן? אם המילה קשורה לסלאבית, אז יש אות הכר אחרת. אבל אין שם באמת ניתוח של השורשים ושל המילים, שם לא ניתנת המילה בפולנית או בגרמנית, כן? שממנה נכנסה המילה ביידיש. זאת אומרת, בסיכום, מה ששלמה לרמן עושה, ועוד מעט אני אגיד על זה משהו, הוא ממלא חור ענקי בחקר שפת יידיש, הוא מכין מילון, הוא בעצמו אומר מצומצם יחסית, של כמה אלפי מילים, איפה שהוא מנתח את הזיקה של כל מילה ביידיש, במילון שלו, עם המקור בשפות אירופיות. ולמה זה חשוב? לפני שאני אדבר על מה שלרמן עושה. למה חשוב שאפילו אנחנו, אני ואתם, שאנחנו לא פילולוגים, אתם זוכרים שדיברנו מה זה יידישיסט, אחת ההגדרות, זה אדם שמתמחה בחקר הלשון כלינגוויסט. אבל אנחנו, שאנחנו לא פילולוגים, יכולים להבין יותר טוב, אם היה לנו מילון כזה, יכולים להבין יותר טוב את המשמעות של מילים ביידיש, כאשר אנחנו קוראים טקסטים, טקסטים ספרותיים, טקסטים פובליציסטיים, תלוי בסוג הטקסט. והעמקה בהבנת טקסטים ביידיש, זוהי אחת המטרות של הפגישות האינטראקטיביות שלנו. מה שלמה לרמן עושה? ואני כבר אמרתי לו שאני ארצה להזמין אותו לפגישה אחת לפחות, שיסביר לנו את החשיבות ואיך הוא עובד ומה הוא עושה. אז הוא סיפר לי מכיוון, זה אני אומר, מכיוון שהוא יודע שפות רבות, אז הוא שם לב כמה שיידיש, כמו כל שפה בעולם, אבל במקרה שלנו יידיש,
בגלל ההתפתחות ההיסטורית של 1,000 השנים האחרונות, ספגה בתקופות היסטוריות שונות, אוצר מילים מתרבויות שבתוכן חיו יהודים. אז כאשר יהודים חיו בארצות דוברות גרמנית, אז הם ספגו הרבה מתוך הדיאלקט הגרמני שנקרא מיטלהוקדויטש. ברגע שהם עברו לגור בפולין וברוסיה, אז השפה ספגה מפולנית אפילו הרבה יותר מאשר מרוסית. כמובן, כשאנחנו קוראים את שלום עליכם, יש הרבה זיקה בין מילים ביידיש שלו לבין רוסית. אבל כשאנחנו קוראים סופרים אחרים, פולנית מאוד חשובה. ואני רק אגיד מה שקרה איתי, שאני לא לינגוויסט. כאשר אני דיברתי יידיש בילדותי, אני לא הייתי מודע לזיקה לשפות אירופיות. ובשבילי, אולי אפילו הזכרתי את זה בפעם שעברה, פינת רחוב, כשאדם הולך ברחוב מגיע לפינה, במפגש של הרחוב עם רחוב אחר. ביידיש אנחנו אומרים, "Hier bin gestanden auf dem Rog", בפינה של הרחוב, איפה שהיא פוגשת רחוב אחר. תמיד חשבתי שהמילה רוג היא מילה מובהקת ביידיש וזהו. אבל לפני לא הרבה, כמה עשרות שנים בארץ, כשהתחלתי להתעניין בזיקה של יידיש לשפות אירופיות, למדתי להפתעתי שבפולנית זו אותה מילה, רוג. וההנחה היא שמתוך זה שיהודים חיו בפולין, המילה רוג נכנסה ליידיש של הוריי ואולי ושל סבתי, כן? ושכחנו כבר מאיפה היא באה. עכשיו, שלמה לרמן מתקדם עכשיו במילון האטימולוגי שהוא רוצה לפרסם. הוא הגיע, נדמה לי, מעבר לאות למד, וכל מילה הוא נותן גם את השורש בשפה האירופית ואת המילה בשפה האירופית שאליה המילה ביידיש קשורה. אני חושב שזה ירחיב את האופקים של כל אחד מאיתנו, כן? שמנסה להבין מה זה יידיש ומה המשמעויות. אנחנו הרבה פעמים, עשרות פעמים, במשך השנתיים האלה, אני אמרתי, וחלק מכם אולי הפנים את זה, וחלק אולי עוד לא, שאותה מילה ביידיש, לא חשוב לאיזה שפה אירופית היא קשורה, יכולה לשנות את משמעותה, אותה מילה, תלוי באיזה הקשר לשוני היא נמצאת. זאת אומרת, לכן אני תמיד אומר, שמילון שמסביר, מתרגם מילה אחת במילה אחרת, איננו מספיק כדי להבין כמו שצריך טקסט. מכיוון שאותה מילה יכולה על פי ההקשר להיות בעלת משמעות אחרת. וזה כבר קשור ליידיש עצמה, ולאו דווקא ולא בהכרח לשפה שממנה היא באה. שלא לדבר שהשורש יכול להיות משותף עם שפה אירופית, אבל הקידומות והסופיקסים, כן, והקידומות והמיליות המסיימות את השורש,
זה כבר שייך לרוח שפת יידיש כשלעצמו. אז כדי להבין מילה ביידיש, העסק די מסובך. צריך להבין את התפקידים המיוחדים ביידיש של הפרפיקסים, של הקידומות, צריך להבין את התפקיד המיוחד של הסופיקסים, של המיליות המסיימות את המילה, לפי רוח יידיש, כן? וצריך גם להבין איך מילה אחת יכולה להיות בעלת משמעויות שונות לפי רוח היידיש. אז לדעת מאיפה מילה באה, מאיזה שפה אירופית, זה לא מספיק, אבל אולי זה הכרחי כדי להבין עד הסוף את הדברים. אז הזמנתי את שלמה לרמן, אמרתי לו שבעתיד, ברגע שירווח לנו עם התוכניות האחרות שלנו, אני אזמין אותו שיבוא ויספר לנו על המילון שהוא עושה. אני רק אוסיף עוד משהו לגבי מה שהוא עושה, שזה נראה לי מאוד מעניין. תראו, שלמה לרמן מסהיר מתחת לכל עץ רענן שהוא לא פילולוג, והוא לא אקדמאי. נתנאל, כמו שאתה משתמש במילה הזאת. בשבילי המילה הזאת היא לא איזה מילת כבוד גדולה, כי יש אקדמאים ויש אקדמאים. זה לא נותן להם שום פור, שום נקודה נוספת. כן? אז שלמה לרמן הוא אוהב יידיש ויודע הרבה כחוקר לשון יידיש. אז זה שהוא לא פילולוג, אותי לא מפחיד, מכיוון שהוא מבין הרבה, מתוך שיחות שלי במשך שנים, כן? אין ספק שהוא יקדם את הידע של האטימולוגיה ביידיש כמה צעדים קדימה. וקצטניק לא היה כרוניקן, ובכל זאת זה לא הפריע לו. תגיד עוד פעם, לא הבנתי. קצטניק לא היה כרוניקן, וזה לא הפריע לו לכתוב כרוניקה בסלמנדרה. בדיוק. זאת אומרת, לכן אני תמיד אומר לנתנאל, תעזוב את האקדמאים, כן? הם בני אדם כמו כולם, כן? הם יכולים לתרום הרבה למה שאנחנו עושים, והם גם יכולים לגנוב, כמו שהם עושים, אחדים מהם, מהקולגים שלהם בלי להגיד את זה וכו'. זה אין ספק איך הייתי אומר, העיסוק בתרבות יידיש איננו החנות של אקדמאים. העיסוק בתרבות יידיש הוא עיסוקו של כל מי שבאמת רוצה להבין יותר לעומק את הדברים. עוד דבר קטן לגבי שלמה לרמן. שלמה לרמן מבסס את המילון האטימולוגי שלו על ידי כך שהוא נעזר לא רק בעשרות מילונים בכל מיני שפות. לא שאלתי אותו בבית שלו, אני בטוח שיש לו קיר שלם עם מילונים של עשרות שפות. אבל כשהוא מחפש את האטימולוגיה, כן? איך היה אומר אבא שלי, von wann wachsen die Füße, מאיפה צומחות הרגליים של מילים ביידיש, הוא בודק בהרבה מילונים בשפות שונות, אבל הוא עושה עוד דבר, ואת זה אני רוצה לספר לכם. הוא סיפר לי, אני לא זוכר את השם של אותו אתר באינטרנט, הוא סיפר לי שיש אתר באינטרנט, איפה שאתה יכול להיכנס ולראות מפות של מיקומם של שפות אירופיות על פי מפות. והוא נעזר באתר הזה, וכאשר הוא יפרסם את המילון האטימולוגי שלו, המצומצם, 5,000 מילים או משהו כזה, הוא יוסיף לגבי כל מילה מפה
כן, לשונית באירופה, כדי שיהיה גם מיקום, כן, מאיפה המילה ביידיש הזאת באה. זה שונה ממפות שיש לנו אצל חוקרי יידיש לגבי דיאלקטים ביידיש. יש בארצות הברית מרווין הרצוג, זיכרונו לברכה, שהוא היה חוקר לשון, הוא ביחד עם אוריאל ויינרייך, כן, הם הספיקו עוד להוציא, נדמה לי כרך או שניים, של מפה גיאוגרפית של דיאלקטים, איפה אומרים מילה ביידיש על פי דיאלקט אחד, ואיפה אומרים את זה על פי דיאלקט אחר, יש שינויים לפי דיאלקטים, לא על זה אני מדבר. המילון האטימולוגי מתחכה אחרי התקדימים הלשוניים שעליהם מבוססות מילים ביידיש שנכנסו לשפת יידיש ולתרבותם. כמה רחוק הולך שלמה לרמן מבחינה היסטורית בחיפוש האטימולוגיה של מילים ביידיש, אני יכול להעיד על פי השיחות שלי איתו, הוא עושה מה שאני, שאינני פילולוג כמוהו, כן? לא, שאינני פילולוג, גם הוא אומר שהוא לא פילולוג, אבל הוא באמת עוסק בפילולוגיה, גם אני עשיתי את זה, והבאתי לכם דוגמה באחת הפגישות. שלמה לרמן מחפש אחורה, עד לאותה שפה שהפילולוגים בנו על פי שורשים, עשו רקונסטרוקציה בסוף המאה ה-19, השפה האינדו-אירופאית, שהיא, יש לה שורשים מלפני 5,000 שנה, שהם משותפים לרוב השפות האירופאיות. אז הוא הולך אחורה עד כדי כך, ואני מזכיר לכם שאני הבאתי את הדוגמה, כאשר קראנו על קצטניק, המילה סטנדר, כן? אותו מעמד שבישיבות מניחים את הגמרא, מעמד עם רגל אחת, שעליו מעמידים את הגמרא בישיבה. ואמרתי שהסטנדר בנוי על סמך השורש האינדו-אירופאי סטה, מלפני 5,000 שנה, שזה חדר לשפות האירופיות, ומשם אמרתי, יש לנו סטיישן וסטטוס, ומה שאתם רוצים, שהשורש סטה, כן, בונה הרבה מילים בשפות אירופיות, וגם ביידיש, כן, גם כשאנחנו רוצים להגיד על אדם שעומד ישר ובטוח על הרצפה ואומר, שטייט סטטצ'נה, שזה ודאי בא משפה סלאבית, כן? גם זה אותו שורש מלפני 5,000 שנה שהתגלגל לתוך שפות אירופיות, ומתוכם הגיע ליידיש אולי דרך שורש בגרמנית או פולנית וכו'. שלום, מצטער על האיחור. יופי, טוב שבאת. האמת שאני היום שיניתי את סדר הדברים שאני אומר, חיכיתי שתגיע, ונגעתי בנושא שממילא ידובר כאשר נזמין את שלמה לרמן לדבר על המילון האטימולוגי של שפת יידיש שהוא עושה ושהוא יפרסם. זה דבר אחד. אבל יש עוד כמה דברים שאני רוצה לשתף אתכם. לפני שאנחנו ממשיכים לקרוא את גראדה, ודווקא בקשר לגראדה. תראו, ביום שני שעבר, קרה דבר
לא צפוי. אמנם אני כן תכננתי לדבר איתכם כשעה על גראדה בכלל, וזה מה שעשיתי. זו הייתה פגישה 137, שנתנאל הקליט, ולהפתעתי הגדולה, כבר ביום שלישי, היא הועלתה ליוטיוב. כמו שאתם יודעים, אני תמיד אוהב לשמוע מה עשינו, כדי לבדוק, כן, מה אפשר לשפר וכולי. ואז פתאום אני מקבל אימייל אתמול, מרפאל גולדווסר, אותו רפאל גולדווסר שהיה אמור להופיע אצלנו כמשתתף שביעי חדש ביום שני, והוא לא הופיע. אבל באותו לילה הוא כתב לי, ולא ראיתי את זה, ראיתי את זה רק אתמול, הוא כתב לי שמכיוון שיש לו מישהו שבא מארגנטינה לפריז לבקר אותו, אז הוא לא יכול היה להשתתף, וכשהמבקר הזה יחזור לארגנטינה ב-20 בינואר, הוא מבטיח שהוא יצטרף אלינו. והיום, נדמה לי, כן, היום או אתמול, כתב לי עוד אימייל, והוא אמר שהוא שמע ביוטיוב את הפגישה שלנו מיום שני, איפה שאנחנו מדברים על גראדה וקוראים את גראדה. והוא כתב לי שהוא שמע את זה בהנאה רבה. ושוב הוא אמר שב-20 בינואר, מיד אחרי 20 בינואר, הוא השתתף. אז יש סיכוי, אם כן, שהקבוצה שלנו תגדל מ6 חברים ל7 קבועים. יש אחרים שבגלל ענייני בריאות, כמו יהודית, כן, לפעמים מצטרפת, לפעמים לא. דניאל הגיע היום? לא, הוא לא הגיע. והוא לא הודיע גם? זהו. אז אני תמיד מבקש, מי שלא יכול לבוא שיודיע, מפני שאז אני אדע להתחשב איך לדבר, מה לדבר ולמי לחכות או לא לחכות. אנחנו יודעים שבלה היום לא יכולה לבוא. אז עוד דבר שאני רוצה לשתף אתכם, רפאל גולדווסר, כשהוא כתב לי היום, כן, ביקש, הוא שמע הרי את הפגישה ביום שני, וביום שני דיברנו על הספר של חנה שטרר על גראדה, ואמרתי שלדעתי זהו המחקר הכי חשוב על הפרוזה של חיים גראדה, שנכתב אי פעם. אז הוא ביקש לקנות את הספר אצל מפעל דוב סדן. למזלו, כן, אני סיפרתי לכם ביום שני שכבר נמכרו כמעט כל 100 עותקים, נשארו עותקים בודדים, אצל חנה שטרר ואצלי, ממש בודדים, ואז למזלו אני אוכל לספק לו עותק אחד כזה. אני רציתי להגיד עוד משהו, אם אני נזכר איך תכננתי היום שנדבר, רציתי להגיד עוד משהו על גראדה, אבל עד עכשיו אם יש שאלות או תגובות, אני מוכן לשמוע, אם לא אני אמשיך. אפשר להמשיך. אפשר להמשיך. לפחות. טוב. לגבי גראדה, רציתי להגיד משהו, כן, נזכרתי. תראו, מכיוון שאנחנו עכשיו קוראים את גראדה, אני חשבתי אתמול, כאשר נגמור לקרוא את העדות שלו על סופרי יידיש בברית המועצות,
אז אנחנו כבר לא באמצע שום דבר, ואיך ממשיכים מכאן. ואז אני אמרתי, ביום שני שעבר דיברנו שעה על גראדה בכלל. והיום אנחנו נמשיך לקרוא עדות אחת של גראדה. אבל לא קראנו בפגישות שלנו שום דוגמה של הפרוזה של גראדה. ועל זה אני רוצה עכשיו לדבר, למה אני חושב שהטקסט הבא צריך להיות סיפור של גראדה, שמשקף באופן אקטואלי ביותר לאן התפתחה תרבות יידיש והעם היהודי בכלל במחצית השנייה של המאה ה-20 ובמאה ה-21. זאת אומרת, אני עוד מעט אזכיר סיפור בפרוזה של גראדה, שמתאר את וילנה בשנות ה-30, בשתי מלחמות העולם, ובסיפור הזה גראדה בעצם הקים אנדרטה למה שקורה היום בעם היהודי בכל העולם, כולל במדינת ישראל. מבחינת תרבות יידיש, אבל לא רק, בעיקר מבחינת התרבות היהודית. הסיפור שעליו אני מדבר, נמצא בספר שגראדה פרסם, שם הספר זה די קלויז und die Gass. בתרגום לעברית, The street and שלום אנה. שלום, סליחה. The street and the gas די קלויז und die Gass. הישיבה, בית המדרש והרחוב. ברחוב, נכון. בית המדרש והרחוב. שם הספר הזה, זה עוד לא הסיפור, זה, בתוך הספר הזה יש כמה סיפורים, אבל שם הספר הזה בעצם הוא סמל, הוא סימבול למה שגראדה עוסק בכל יצירתו בפרוזה וגם בשירה, אבל בעיקר בפרוזה. גראדה כסופר מתאר את בית המדרש ואת הרחוב בווילנה. את לומדי התורה מצד אחד, ואת היהודי מכל ימות השנה ברחוב מצד שני. זה לדעתי שם מאוד מוצלח. די קלויס ודי גס, בית המדרש והרחוב. בספר הזה יש ביידיש 3 סיפורים. אני ארצה שאנחנו נקרא סיפור אחד. שם הסיפור הוא זיידס ונעניקלך, סבים ונכדים. למה אני חושב שזהו לא רק הספר אלא גם הסיפור הזה מתאר בצורה ספרותית לדורות את מה שקורה בימינו בין הדורות בעם היהודי, בין הסבים לנכדים, וגראדה כתב על זה כבר מיד אחרי מלחמת העולם השנייה, אבל הוא מתאר את התופעה של הזיקה בין סבים ונכדים בווילנה בשנות ה-30. לדעתי לסיפור הזה, שהוא סיפור שפחות כותבים עליו, הסיפור הזה יש לו ערך היסטורי תרבותי עצום. כי על מה מדובר? גם בספר ובעיקר בסיפור הזה. מבלי להזכיר את הבעיה.
מדובר על הרציפות, על המילה שגראדה תמיד משתמש בהרצאותיו, על ההמשך. האם יש המשך בין דור הסבים לדור הנכדים? תראו, המילה המשך היא מפתח להבנת גראדה בכל יצירתו. בואו תחשבו לרגע על ימינו במדינת ישראל ובעולם היהודי. השאלה, האם במדינת ישראל ואפילו בעולם היהודי יש המשך של היהדות מסבים לנכדים? האם בכלל אותה תרבות שקיימת אלפי שנים יש לה המשך, או יש פה פיצול כפי שהוא קרה כבר בגרמניה, כן, בין רפורמים לבין קונסרבטיבים לבין אורתודוקסים ובין מדינת ישראל ויהדות התפוצות? הפיצול פה בא להתחרות עם ההמשך. אנחנו כנראה במאה ה-21, וזה התחיל כבר במאה ה-20, ועל זה גראדה מצביע, באותו סיפור ובשם הספר, ואנחנו באיזה בעיה קיומית, כן, כפי שאני רואה את זה, ולא רק אני, בעיה קיומית בעם היהודי. אז אתם יכולים לשאול אותי שאלה, יחיאל שיינטוך, מה אכפת לך בעיה קיומית כזאת, כן המשך, לא המשך? כן, בואו, אנחנו גרים במדינת ישראל, בואו נהנה מחיינו וגמרנו. טוב, אני לא אגיד לכם מה אני עונה על שאלה כזאת, אבל תגידו אתם, מה יש לכם להגיד על זה? ועוד מעט נדבר על הסיפור. הקשר בין ספרות יידיש לבין שאלת ההמשך בעם היהודי, לאור גראדה שעוד מעט נדבר על הסיפור, אבל גם לאור המציאות שלנו. או אני אנסח את השאלה שלי אליכם בצורה אחרת, וזה דווקא ניסוח פרובוקטיבי, גם לעצמי. במה יכולה ספרות יידיש בימינו, אחרי שנרצחו מתוך 6 מיליון, 5 מיליון יהודים שדיברו יידיש לתרבותם, במה יכולה ספרות יידיש בימינו לתרום לבעיית או לשאלת ההמשך התרבותי בעם היהודי בימינו? יאיר, אתה אומר משהו על זה? תראה, הסיכוי הוא לא גדול, כי אומנם בעולם כולו, לפני 250 שנה, 80% מהעם היהודי חיו מהים השחור עד הים הבלטי, אבל אנחנו בישראל רק 50% דוברי יידיש. היידיש דוכאה אחרי קום המדינה, אנחנו יודעים את כל הסיפורים עם ג'יגן ושומאכר והתיאטראות והכל. הסיכוי ששפת היידיש ותרבות היידיש יתרמו בו, או יצאו מהאקדמיה שבה קיימת היידיש, יצאו לחיי יום יום, הוא סיכוי קשה. ואני לא יודע במה תרבות היידיש יכולה, או שפת היידיש יכולים לתרום היום במציאות הקיימת בארץ. אוקיי, יאיר, אתה לקחת את התשובה לכיוון נכון, אבל לא זו הייתה הכוונה שלי בשאלה. לא, התשובה שלך היא נחרצת וחשובה לצורך דיון אחר, שהוא באמת דיון קשה. לא, מה שאני שאלתי, זה לא מה היא יכולה לתרום במדינת ישראל, אלא בעצם הייתי צריך לנסח את זה ככה, מה לימוד שפת יידיש ותרבותה יכול לתרום לחיזוק
עניין ההמשך של התרבות היהודית בימינו? בהחלט יכול לתרום הרבה מאוד. זו השאלה, כן. בהחלט יכול לתרום, כי זו שפה שדיברו בה יהודים במדינות שונות, שבא עם שפה שאגב יש אומרים שההצלחה הגדולה מאוד של היהודים במסחר בהשוואה לכל עמי הארצות האחרות, כי להם הייתה שפה משותפת, ויכלו לסחור יהודים מאנגליה עם יהודים מרוסיה, כן. מה שאצל האירופאים לפני לפחות 100 שנים זה לא היה. הקשר, סליחה שאני משתעל, ובהחלט היא יכולה לתרום. אוקיי, התשובה שלך מעניינת ביותר, ויש לה המחשה לחיוביות של התשובה שלך, אתם לא תאמינו, דווקא בספר של אוריאל ויינרייך, קולג' יידיש. אני לא יודע כמה מכם ראו את הספר הזה ללימוד יידיש, שהוא היה ועד היום הוא ספר יסודי בלימוד יידיש בכל האוניברסיטאות בעולם, גם באוניברסיטה העברית. אבל שם, כן, זה הולך לפי שיעורים קלים, כן, איזה 30 שיעורים, והשיעור הראשון בערך מתחיל ככה, כן, יידיש מדובר, הספר הזה יצא מתי זה היה? לפני איזה 50 וכמה שנים, ומדובר בשיעור הראשון, יידיש היא שפה שיהודים מדברים בכל העולם, כן? ולכן, כמו שהיאיר אומר, זוהי שפה שיהודים יכולים לתקשר ביניהם, לא משנה איפה הם חיים וכולי וכולי. כיום זה לא בדיוק ככה, אם כי נשארו עוד איזה שרידים. סליחה פרופסור, יש לי שואל. Is the occasion to ask you, when we talk about the Yiddish in Israel, the 50 years ago, or when you was young and you started to work on the Yiddish literature and language you still have the opportunity to meet many people from Poland in Israel, still there was in life. And my question is, if you knew it from beginning, who is, for example, from Warsaw, I mean the slang, the dialect, that you recognize who was from Warsaw, there was something special in the dialect, or there was just Pauline? לא, זה אפשר היה בהחלט לזהות למי שהיה יותר פילולוג ממני ודאי, וגם אני יכולתי בהחלט לזהות, מכיוון שאני שמעתי אז, כן, הרבה יהודים מוורשה חיים איך הם מדברים, ומספיק לשמוע יהודים מוורשה אחד, כן, ואז אתה יכול לזהות. בהחלט אפשר היה לזהות מי הוא מווילנה ומי הוא מוורשה וממקומות אחרים. עכשיו, אני חוזר לשאלה שלי אליכם. השאלה הייתה, כדי עד כמה לימוד יידיש, אתם חושבים, עוזר להבין ולחזק את ההבנה של המשכיות התרבות היהודית בימינו. שלמה? אני חושב שזה לא עניין של השפה המשותפת ליהודים בכל העולם, כי היום אתה יכול לבוא ולומר, בסך הכל האנגלית היא שפה די נפוצה, ואני בטוח שאני יכול לדבר איתך גם אנגלית, ואתה תבין אותי ואני אבין אותך, וכך לגבי יהודים בכל העולם. אבל אני חושב שמה שיש בתרבות ובספרות היידיש, זה תכנים יהודים. אם אני מסתכל על סיפור של פרץ, על בונץ אשתוק או משהו כזה, ואתה שומע שמישהו מגיע שם לעולמות עליונים, ושם עושים לו משפט, ושם הוא עומד לדין, והקטגור והסנגור, ויש משמעת, ויש סדר,
והכל נעשה ברוח טובה, והכל כל כך נפלא וכל כך יהודי, אז זה יהודי, אז זה אי אפשר לקחת. וכך אתה יכול לקחת סיפור ולנתח אותו בצורה הזאת. ולכן מי שנחשף לספרות יידיש נחשף לעולם אחר לגמרי מאשר מי שנחשף לספרות אנגלית למשל. וזה לא עניין של ספרות טובה פחות או טובה יותר, אלא זאת ספרות אחרת. רבותיי, יאיר ושלמה, אני ממנה אתכם לעיתונאים שיכתבו, שידברו לטובת ספרות יידיש בשם הקורס שלנו. שתי התשובות שלכם באמת עונות למה שאני חושב, ולכן כתוצאה ממה שאתם אומרים, כן, צריך להגיד את זה לשרת החינוך, אוי ואבוי, כן, שלנו, כן, כי הנימוקים שאתם מביאים הם הנימוקים החזקים כדי לשכנע את משרד החינוך למה כן צריך ללמוד את השפה בימינו ומטעם משרד החינוך. מי עוד? עוד לא שאלנו. אני גם, קודם כל גם, אני גם תכננתי להגיד משהו שהיידיש היא כמו הארמית בתקופת הגמרא, כלומר כדי להבין תרבות יהודית ולהבין מה הלך ב-700 שנה של הגלות באירופה, ששם היו רוב היהודים, אתה צריך לדעת יידיש טוב מאוד. עברית זה את השפה של אליטיסטים רבניים, פחות של העם. אז זה החשיבות שלו. ואומנם כאן אני חושב שהציונים פחות בקטע של לדעת מה היה בגולה, כי עכשיו אנחנו יהודים חדשים ואנחנו מדברים רק עברית, אין שום סיבה לדעת את השפה הגלותית הזאת. אז כן, בגלל זה אני חושב שזה חשוב, בגלל שהזהות היהודית שלנו בנויה בעיקר על קו לינארי לאורך כל ההיסטוריה, לפחות חלק ממנה עד שנוצרנו, אבל חשוב לדעת את ההיסטוריה שלנו, כי זה מה שמגדיר מי העם ומי לא, אז זהו. זה חשוב מאוד, כי רגע, אני רוצה לסכם מה שנתנאל אמר, אחר כך תוכלי לדבר. תראה, במה שאמרת, בהחלט אני מצרף אותך לקבוצת העיתונאים שידברו בזכותה של הפגישה הזאת, אבל אני עדיין רוצה להגיד, למה אנחנו לא, השאלה היא, מה, אנחנו לא יכולים להסתפק בתרבות העברית לכל אותם דברים חיוביים של המשך? למה בכל זאת אנחנו צריכים, נגיד, 750 שנה של תרבות יידיש? האם ממה שאתם אומרים נובע, אני חושב ככה, אבל האם זה נובע ממה שאתם אומרים, שבספרות ובלשון יידיש יש אספקטים נוספים להמשכיות היהודית שאין בעברית ובתרבותה? כן. זהו. בגלל שזאת היא השפה של ההמון יותר. בעברית אני קשה לי להאמין שרוב העם באירופה ידע עברית על כל בוריה וידע לקרוא ולכתוב. כאילו, אפילו היום הרבה תלמידי ישיבה, אני יכול להעיד, יכולים להתקשות עם עברית שנכתבה לפני 700 שנה, כי היא מאוד מבולגנת, לא מסודרת, מעורבת בה הרבה ארמית, ובכללי היא מדברת על נושאים מסובכים, על הלכה בדרך כלל. זה מאוד קשה. לעומת זאת יידיש שהייתה כמו מה שאנחנו מדברים עברית היום, לכן היא גם הרבה יותר חשובה כדי להבין את התרבות שרווחה אצל רובם, אצל רוב העם באותה תקופה. זה מה שעברית לא יכולה לספק. בסדר. בוא, אם ננסח את זה בצורה, אותו דבר בצורה אחרת, בלי להיכנס לניתוח פרטני של מה שאני אגיד, הבה נסכים שתרבות יידיש ושפת יידיש היא משקפת את רוח העם
אשר יש בזה, בשיקוף הרוח הזאת, תוספת חשובה להבנת הרוח היהודית במשך הדורות האחרונים. אנה, רצית להגיד משהו? In my opinion, it's very important, זה חשוב מאוד לדבר יידיש, כי עכשיו הרבה אנשים לא יהודי, it's like it's moda, it's fashion to know the Yiddish, and will be shame if the Jewish will not know the Yiddish, only the other people. So זה חשוב מאוד בשבילי, למשל, because even the teacher, to find the teacher יהודי, it's difficult. So I think the Jewish should to be back to the ground and to again to start from beginning to know the Tarbut, Yiddish, the literature Yiddish, because if not, only the other people will know, and you will have in the other university or somewhere to find the Yiddish study. And I think it's very important for Israel, for Yehudi. אוקיי, מה שאנה אומרת, כן, אם אני אנסח את זה בקצרה ואסכם, הרי למעשה מה שאנה אומרת, בלי שהיא אומרת את זה, אבל זה מה שאנחנו מבינים, מה שאני מבין, מה שהיא אומרת, שתרבות של עם זה לא רק התרבות שיוצרת האליטה, כן? לא רק אנה, אלא גם נתנאל. תרבות של עם זה גם מה שהעם יוצר, והעם בחלקו יצר את זה בשפת יידיש, וגם בשפות אחרות שהעם דיבר, ולכן זהו נכס שחבל לאבד אותו. עכשיו אני עובר לעניין... סליחה פרופסור, אני רוצה לומר עוד משהו. יש לדעתי ביידיש, חוץ מאשר שפה שנועדה לקומוניקציה בין אנשים, יש בה גם איזשהו הלוך רוח. בדיוק. שמתבטא לא רק בקומוניקטיביות הרגילה, זאת אומרת, זה שולחן, זה כיסא, אלא בצורה למשל שמספרים בדיחה. בצורה שבה מעבירים חומר, בצורה שבה פונים, זה אחרת מאשר, לגמרי אחרת מאשר בעברית. זהו, שלמה, אז זה בדיוק מה שאני אמרתי, רוח התרבות הזאת ורוח השפה הזאת, והרי כולכם, נדמה שכולכם קיבלתם את הספר שלי על הומור יהודי, שמבוסס על הומור ביידיש, ואם תעיינו בספר אתם תראו, איך שההומור ביידיש מעלה מימד חשיבה ומימד התייחסות למציאות שונה לגמרי מכל מה שקשור להומור אצל עמים אחרים. אז התרבות, הנה בתחום של הומור, אנחנו רואים את המיוחד שמשקף, ההומור ביידיש משקף הסתכלות על החיים לגמרי שונה, שמאחורי ההסתכלות הזאת יש השקפת עולם יהודית מובהקת. עכשיו אני עובר לעניין הסיפור של גראדה, שאני אצטרך לצלם ולשלוח לכולכם. הסיפור נקרא זיידס און אין. הסיפור מתאר, בקווים גסים אני אגיד את זה, אבל כדי שיהיה לכם מושג. הסיפור מתאר תהליך של התרחקות אצל יהודי וילנה בשנות ה-30, מהיהדות המסורתית שאפיינה את יהדות וילנה במאות הקודמות לפני המאה ה-20. הסיפור הזה מתאר תהליך במאה ה-20 בשנות ה-30 של התרחקות של שבירת ההמשך. אבל גראדה לא אומר את זה במפורש. גראדה מתאר שם מה קורה בבית המדרש ומה קורה ברחוב,
וכיצד בית המדרש, הזקנים שיושבים בבית המדרש, שאותם הוא מצייר אותם כמעט כמו רמברנדט, עם אור וצל, ואמרנו כבר שהוא מצייר במילים, יש שם תיאורים פלסטיים בלתי רגילים, שאם פעם, זה מה שדיברנו עם שלמה, פעם נאסוף מספיק כסף לעשות AYL, Animated Yiddish Literature, זה יהיה אחד הסיפורים שאני ארצה להפוך אותו לסרט מצויר ובצבעים. אז מצד אחד מספר גראדה מה קורה בבית המדרש עם הזקנים הווילנאים שיושבים שם, ומצד שני הוא מתאר מה קורה אצל ילדי הרחוב בווילנה, שהרי חיים גראדה בעצמו, על פי זיכרונות ואפילו עדותו, היה ילד רחוב. גראדה, תראו, פרופסור דוב סדן, כשהוא לימד אותנו בשנות ה-60 על חיים נחמן ביאליק, הוא אמר את המשפט הבא, ואני לא אשכח את המשפט הזה, אילו חיים נחמן ביאליק לא היה לומד בישיבת וולוז'ין, אילו חיים נחמן ביאליק בצעירותו לא היה בחור ישיבה, הוא היה הופך לפושטק. מה זה פושטק? תסבירו לאנה. Like stupid. Not stupid, אלא לנער רחוב, לדלינקוונט. לא סטופיד, אלא לדלינקוונט בוי. כן, נכון. זה מה שסדן אמר על חיים נחמן ביאליק, בגלל זה שהוא למד בישיבה, הוא היה אדם מאוד כישרוני, אבל את הכישרון אתה יכול להעביר אותו, אם אתה לא לומד, לדלינקוונסי, כן? לפשע. ויש לנו כמה פושעים שהם מאוד מוכשרים, הם בכלל לא סטיופיד. אותו דבר, אפשר להגיד, אם כי אף אחד לא אמר את זה, אבל אפשר היה להגיד על גראדה, הוא היה נער רחוב, ובביוגרפיה שלו, כן? זה שהוא הלך ללמוד לישיבה ב-1914, אם אני לא טועה, זה הציל אותו מהרחוב, אבל גראדה הכיר את הרחוב בווילנה. כמו שאמרנו, ביום שני שעבר הוא גם מתאר את העולם התחתון. ולכן, בסיפור זיידס ואיניקלח, יש לנו ביחד עם שני הכתבים, עם שני הפולוסים, הישיבה מצד אחד, והרחוב מצד שני, באמצע גראדה מתאר תהליך של שבירת ההמשך. בשלושה דורות, הזיידס, הסבים, זאת אומרת, הזקנים, בני ה-70 וכולי, הבנים שלהם, נשותיהם, והאיניקלח, הנכדים, שחלק מהם הסתובבו ברחובות. וכל אחד מהדורות האלה מתואר בסיפור הזה, זיידס ואיניקלח, על פי לבושו השונה, על פי עולמו הרוחני השונה. למעשה גראדה נותן לנו בסיפור הזה דיאגנוזה של החילוניות, כמו קוראים לחיידק הזה, כן? כן, כמו הקורונה החדש, אומיקרון. איך שהוא הולך ומשתלט, החיידק הזה של החילון על החברה בווילנה, ואנחנו חיים היום את הסוף של התהליך הזה, ואנחנו באמצע מאבק תרבותי
של התנגדות לחילון הזה ברחוב החרדי ושומר המצוות, שמרגיש את הסכנה של החילון בעניין שבירת ההמשך היהודי, אבל המאבק הזה מהצד השני יש לו צורות שונות, ואנחנו עוד לא הגיע הזמן לדבר על הדבר הזה. אבל גראדה מבחינה זאת, כשאני משייך אותו להיות הקלאסיקון הרביעי, אני אומר, הוא עומד בחזית של הדיאגנוזה של הבעיה שלנו במאה ה-21. כן. טוב. מה השעה עכשיו? 6:10. אוקיי. אז עכשיו אנחנו חוזרים לטקסט של העדות של גראדה סוף היידיש בברית המועצות. היינו בעמוד 28 או יותר? 28. 28, איזה פסקה? זה סקנדלבת. סקנדלבת, אבל תגיד איזה פסקה. זה הקטע, זה באמצע הקטע השני, זאת אומרת, יש, הקטע הראשון זה 2 מילים, ואחר כך יש קטע גדול, וזה ב2/3 לקטע הגדול הזה. ומה עם השורות שאנחנו הפסקנו שם? אנחנו אמרנו, וזיהם סקנדלבת is pushed nicht zu beschreiben. עד להנהגה. אוקיי. נתנאל, אתה רואה את זה? לא, אבל אני יכול פשוט לשתף מסך. רגע, מי מעלה את זה? זה הוא עלה למסך לכולכם? אני עכשיו מעלה את זה. כן. ואז אתם תוכלו לעזור לי ולהגיד לי איפה זה בדיוק. אני כן בעמוד 28, זה אני כן. 28, הפסקה הגדולה השנייה, אם הבנתי את יאיר. כן. יש פסקה גדולה אחת. 2/3 אחריה, באמצע הפסקה. בצד ימין או שמאל? לצד ימין, זה מסוף הקטע 2, 4, 6, השורה השביעית מלמטה, מסוף הקטע. שורה שביעית מלמטה. כן. ואמרנו שזה nicht zu beschreiben, זה נקרא זה ככה שאי אפשר אפילו להעלות את זה על הכתב מרוב כן. אם נתנאל מצא את זה? לא, את זה אני זוכר, רגע, אני אחפש איפה זה היה. גם כן עם השיכורים. שורה שביעית מלמטה. תספור 7 שורות מלמטה. לא, מהקטע השני. מה? כאן? למעלה? למעלה עוד למעלה. עכשיו, מהקטע השני מלמטה, השורה השביעית מלמטה. וואו, הגענו הרבה. נכון? כן. שלמה, אתה עדיין מעדיף לשמור על הקול שלך? כן, זה קול מצחיק. אגב, שלמה... הוא לא מצחיק בכלל. השאלה היא, האם אתה... אני מסביר לכל ידידיי שאני מתקשר עם הדוכיפת שבחצר שלי. לא, אנחנו מבינים בדיוק. השאלה היא אחרת. האם אתה רוצה לשמור על הכל ולא לקרוא, או אתה... לא, אין פה עניין של שמירה בכלל, כי העובדה שאני קורא או אינני קורא איננה משנה את הכל. היא רק... פשוט זה קול מצחיק. לא, תעזוב לא, אתה שומע את עצמך אחרת. אנחנו שומעים אותך כמעט כמו אותו שלמה של תמיד. אז אם אתה... תרשה לי לספר לך משהו. שלשום התקשרתי לבנק לאומי באיזה עניין, והם ביקשו זיהוי קולי, ואני, שאומר את מספר תעודת הזיהוי שלי בקולי, ואני אמרתי 3 פעמים, והם אמרו, אנחנו לא מאמינים לך, והורידו אותי מהקו. שלמה, מכונות הם לא בני אדם. אנחנו מכירים אותך ואנחנו לא מכונות. לתכלס, באופן פרקטי,
אם אתה מוכן להתחיל לקרוא משפט... אני מוכן לקרוא, ותראו איך זה נראה לכם. לא, אין שום ספק שנבין אותך. אז האם זיהית את המקום? רק רגע. לא, אבל אני לא רואים את המילים האלה. כן, כן. אתה אומר שזה בקטע השני, שורה שביעית מלמטה. איכו במרק, אתה רואה? עכשיו תרד למטה. כן. ועכשיו, רגע, אשאיר את זה רגע. כמו שזה אומר עכשיו, זה 2, 3, 4, 5, השורה השישית. לא, אל תזיז את זה, כמו... הופה. יאיר, אתה יכול להגיד לי באיזה מילים מתחילה הפסקה? פשוט נישט צו beschreiben, זה אני רואה. זהו. משם תתחיל. יאיר, אתה יכול להגיד לי מאיפה מתחילה הפסקה? באיזה מילים מתחילה הפסקה הזו? אוברבי שיקר, מכאן צריך להתחיל. כן, אוקיי. אבל אתה זז כל הזמן, אני לא יכול לקרוא. כן, אני מחפש. אל תזוז כמו שאתה עכשיו, אשאיר את זה. Aber wie schicker diese Menschen seinen nicht gewähnt, haben sie kein Mal nicht darmant dem Namen von Stalinen. אוקיי, שלמה, אני אתרגם כדי בכל זאת לחסוך לך. אז אתה קראת עכשיו את המשפט שאומר, ולא משנה עד כמה השיכורים האלה היו שיכורים, מעולם הם לא הזכירו את שמו של סטלין. זה מה שאמרנו בפעם שעברה, כנראה, זה אני אמרתי, הפחד שלהם היה כל כך גדול, שגם בשיקרותם הם ידעו להישמר, והמוח שלהם לא נתן להם לבקר את סטלין. המשפט הבא שלו. Und ich hab kein Mal nicht gehört, als sei sollen Grindlen, Seidlen, dem dem רג'ים, אני מתרגם, ואומר גרדה, ואוני חופקיימו נתגהרת. אני מעולם לא שמעתי. לא שמעתי, זה זון זידלן, שהם מקללים דם רג'ים, את המשטר. כן, הוא אומר בעצם אותו דבר, הוא מעולם, הרי הוא קודם כתב ואמר שהוא ראה עשרות אלפי שיכורים בדרכו הארוכה למזרחה של רוסיה כשהוא ברח. ראה שיכורים כאלה לאלפים, ומעולם לא שמע מפיהם שהם מקללים את המשטר. הם גם לא הזכירו את השם של סטלין, ואפילו לא הרשו לעצמם לעשות מה שהקהל הלא שיכור עשה, שגם לא הזכיר את סטלין, אבל הוא ביקר את המשטר. השיכורים האלה, אפילו את המשטר, הם לא קיללו. תמשיך, שלמה. ינם נוצ'ולניק, ינם קומיסר, דם ינם סקנדלן מחן, aber nicht dem רג'ים. אוקיי, עכשיו אני מתקן. ההשמצות שלהם היו כולם פריפריאליות, אבל לא את המשטר עצמו. כן, אז הוא אומר, ינם, לעשות סקנדלים למישהו אחר, לעשות סקנדלים לכל מישהו שזה לא אתה, אבל לא למשטר עצמו. לא למשטר. זאת אומרת, הם יכלו לקלל, הם יכלו להעלות את התסכול שלהם בכל מיני צורות, בלי לכוון לאשמים האמיתיים, אלה שקבעו את הכללים ואת ההתנהגות. עוד משפט. Es seien doch gesessen asach Menschen in die Lagern verreiden, vor a groß Meul, vor Schickerung. אז נתיר לך
לא, רגע, עד פה. זיינן דור גזסן, הרי ישבו הרבה אנשים אינדילגר במחנות, ולא הבנתי את המשך הקריאה שלך, אחרי לגר. פריידן, פרגוי שמאל, פרשיקורן, על דיבורים, על פה גדול ועל השתכרות. זאת אומרת, אומר גרדה, הרי הם היו צריכים לקלל, כי רבים מהם הושיבו אותם במחנות בגלל שיש להם פה גדול ובגלל שהם שיכורים, ובכל זאת הם לא דיברו. הלאה. נתיר לך, אזי זנן גווין 3 נקודות, aber ich red doch wir messen der Scheining, ich hab 3 נקודות, ich hab doch gesehen in die Hunderter, Tausender Schikoirim. אוקיי, הוא כאן בעצם אומר 3 משפטים ולא גומר את כולם. 3 הנקודות זה כשהוא מפסיק לדבר, והוא עושה את זה כשהוא נואם בפני קהל. למעשה הוא אומר אותו דבר, כן? אבל הוא אומר, נתיר לך, זאת אומרת, זה טבעי, ואז יש 3 נקודות. לא, נתיר לך, אזי זנן גווין, זאת אומרת, מדרך הטבע הם היו 3 נקודות. כן, הוא לא גומר את המשפט, הלאה. אבל איך, רד דוח, אבל אני... רגע, אבא ריכט, הוא אומר דין וחשבון, הוא אומר פה מחשבות מנותקות שלא נגמרות במשפט שלם. אחרי בריכט תקרא ביידיש עוד פעם. אבל איך רד דוח, מסן זה המון, מסן דרשיינונג, המסן דרשיינונג. זאת אומרת, הוא אומר, דין וחשבון, 3 נקודות. רגע, מילים כמו תופעה המונית, כן? הוא לא משלים את המשפטים, הלאה. Ich hab doch gesehen in die Hunderter, Tausender Schikoirim. זהו, הרי אני ראיתי 100,000 שיכורים. הוא אומר אותו דבר, אבל הם לא הזכירו את סטלין, והם לא ביקרו את המשטר. משפט הבא, אם אתה יכול. Ich hab allein getrunken mit genug russische Intelligenten, 3 נקודות, ואני עצמי שתיתי עם מספידי אינטליגנטים רוסים. זאת אומרת, ברגע שגרדה אומר את זה, הוא רוצה לחזק את המסקנה שלו. הוא אומר, לא שאני פגשתי במקרה שיכורים ב100,000, אני בעצמי ישבתי ושתיתי איתם. אני הייתי חבר שלהם בשולחן של השתייה, ובכל זאת לא שמעתי אותם מזכירים, לא את סטלין ולא מבקרים את הרג'ים. זאת אומרת, מה שגרדה עושה פה, הוא נותן הוכחה מדעית, שמה שהוא אומר זה לא התרשמות סתם, אלא שזה עובדה. אוקיי. Und als man trinkt, ich weiß doch, וכאשר שותים, הלא אתם יודעים, נכון. רוסקי הדושה, זה כאלה אמת רוסית. איך אמרת? דושה, זה כמו דנפש רוסית. כן. הנפש הרוסית יכול להיות, הנשום מרד, הנשמה מדברת. זאת אומרת, הם אומרים את האמת, ובכל זאת לא אמרו. דירוסנרד, הרוסים מדברים, wie kunzig sie sehnen gewesen. כמה מתוחכמים הם היו, גם כשהם קוראים, הלאה. beim Rieberhafen die Tamen pflegt ich ständig reinklären. רגע, שלמה. beim Rieberhafen,
כן, כשמדלגים, כשדילגו דיבוס, אריבר היפן מה? דיטמה, על הטעמים. לא דיטמה, דיטומה. את דיטומה. הטומאה. זאת אומרת, כמה שהם היו מתוחכמים שהיו מדלגים על הטומאה, על השם סטלין ועל המשטר ולא דיברו עליו. כן. וגיך שטנדיק הריינקלרן, תמיד, נהגתי תמיד להבין, in dem, wo's ברגלוסן לויבטים אות דם דוזקין רוצח. רגע, יש מילה שלא הבנתי. הריינקלר ווס, מה יש אחרי המילה ווס? Ich ständig Rinkler in dem, wo's ברגלוסן. ברגלסון, זה אחד שאמרנו בפעמים הקודמות. איך? ברגלסון, האחד שנמצא... ברגלסון, כן. כן, אז הייתי מערער, ווס ברגלסון, שברגלסון, הלאה? לויבטיס. לויבטים. לויבטיס, כן. לויבטים, אז דם דוזיקר רוצח. אוקיי, רק רגע. פה גרדה, כן, הייתי מערער, למה ברגלסון, אותו סופר גדול יהודי רוסי, שבביתו הוא היה חי, ואיתו הוא היה מדבר כל הזמן, ברגלסון לא היה, ברגלסון כן היה משבח את סטלין. תראו, מה שגרדה עושה כאן, הוא, תקשיבו טוב, הוא מסיים טיעון, טענה ארוכה, שהתחילה בזה שברגלסון, כן, בפעמים קודמות קראנו, שיבח את סטלין, ואז הוא עבר להגיד, מה זאת אומרת? מה, הוא לא הכיר, לא ידע מי זה סטלין? הוא אמר, הרי הייתה תופעה שגם שיכורים לא הזכירו את שמו, ולכן כשראיתי את התופעה הזאת, שכל מי שחי תחת שלטון סטלין, אם הוא שיקור ואם הוא לא שיקור, לא מקלל אותו ולא מזכיר אותו, וגם ברגלסון כזה, והוא לא שיקור, כן, והוא כן סבל, אז אני הבנתי שזוהי תופעה כללית, כן? זאת אומרת, כאן גרדה מסיים טיעון ארוך, אינטלקטואלי של הבנה, כמה זה נורא לחיות בברית המועצות, כאשר רוב הקהל מתעלם, אף על פי שהוא כן יודע מי אשם בכל מה שקורה. בגלל שהדיכוי פועל, הוא משיג את מטרתו. טוב, נתנאל, לאט לאט, כי אתה עכשיו קורא שפה שאתה גם לומדת. רגע. יש לנו עוד 5 דקות, תקרא לאט, ואנחנו נעזור לך. אם אתה קורא נכון, לא נתקן אותך. אם אתה עושה שגיאות בקריאה, כן נתקן אותך, ורק אחר כך נלך לתרגום ביחד איתך. בבקשה. אוקיי, on ich habe noch als nicht gegönnt und עד היום weiß ich nicht was das ist gewesen. אוקיי, רגע, יש מילה אחת שלא הבנתי. und ich habe noch al nicht, מה? gegönnt. gekent. לא. gekent. כן. gekent. und ich habe noch nicht als gekent. אחרי gekent, יש 3 נקודות? לא. לא. אז מה יש אחרי המילה gekent? un. אוקיי, אז עד פה אנחנו מתרגמים. und ich habe noch als nicht gekent. קודם כל אני רוצה להגיד שהוא לא גמר את המשפט, אבל
אני חושב שאנחנו יכולים להבין כשנתרגם. תנסה. און איך. תתרגם את שתי המילים האלה. מה? ואני. הוב נוח ניט גקנט. יש פה שם, רגע, נתנאל, יש שם פועל, און איך הוב נוח ניט גקנט. הפועל הוא הוב ניט גקנט. והתרגום זה, הוב זה פועל עזר של זמן עבר, זאת אומרת הפועל הוא בעבר, ואני לא יכולתי. לא יכולתי מה זה, הוא לא אומר, אבל הוא כנראה מתכוון שהוא לא יכול היה עדיין להבין את התופעה. המילה אלץ זה הכל. און איך הוב נוח אלץ ניט גקנט, ואני לא יכולתי עדיין לגמרי, כנראה להבין. תקרא הלאה אחרי גקנט. גקנט זה להבין? לא יכולתי, להיות בעל יכולת, ואני לא יכולתי, הוב גקנט, אבל כתוב שם ניט גקנט, אז אני לא יכולתי. אלץ, זאת אומרת, אני בכלל לא יכולתי. אלץ זה הכל, אבל גם בכלל. ואני בכלל לא יכולתי, והוא לא גומר את המשפט, אבל הוא מתכוון כנראה, שעם כל מה שהוא הסביר, זה לא הסתדר לו למה הם לא מזכירים את סטלין ולא מאשימים את המשטר, ואז הוא מתחיל עוד משפט, תקרא. עד היום weiß ich nicht was das ist gewesen. לא וייס, כי זה שני יהודים בלי פתח, אז עד היום weiß ich, כן? Ich nicht was das ist gewesen. עד פה. עד היום, תרגום. ידעתי אני, לא ידעתי. לא, רק המילים האלה. עד היום. ועד היום. כן, גמרנו עם המשפט הקודם. עכשיו הוא מתחיל משפט אחר, בגלל שאון זה מילת קישור, שאומרת שמתחיל משפט חדש. ועד היום, תקרא עוד 2 מילים, 3. וייסיך, ידעתי. לא וייס. וייס, מה זה וייס? רגע. תקרא עוד מילה או 2. וייסיך. וייסיך ניט. וייסיך. רגע, תתרגם את 3 המילים האלה. ועד היום וייסיך ניט. אני לא יודע מה זה וייס. ויסן זה לדעת. ועד היום... זה כן לא ידעתי. סליחה? אז זה לא ידעתי. לא, מכיוון שהפועל הוא פה עכשיו בהווה. אין פועל עזר. עד היום, ועד היום וייס איך ניט. עד היום אני לא יודע, נכון? איך וייס ווייס תר וייס. זה זמן הווה. בעבר יש תמיד פועל עזר, כאן אין לנו פועל עזר. ועד היום אני לא יודע, תקרא עוד כמה מילים. Was das ist gewesen. לא כתוב das. דוס. Was das ist gewesen. תתרגם את המילים האלה. עד היום אני לא יודע, was das ist gewesen. מה? דוס, אני חושב שזה יהיה דעת באנגלית. כן, מה הדבר הזה? הדבר הזה זה זה שהם לא קיללו ולא הזכירו את סטלין. ווס דוס, מה הדבר הזה? is given. is given. אני לא יודע מה זה given, למרות שממש מוכר לי. בסדר, אני יודע שאתה לא יודע, כי אתה רק לומד מההתחלה. הפועל זין הוא פועל לא רגולרי. זין זה להיות. בעבר, ich bin gewesen, du bist gewesen, is gewesen. כן? is gewesen, מה הדבר הזה היה? זאת אומרת, מה זה התופעה הזאת שלא מזכירים את סטלין ולא מבקרים את המשטר? אומר גרדה, עד היום אני לא יודע מה זה היה. הוא לא מסוגל להבין עד הסוף למה הם לא הזכירו, למה הם שתקו. בשבילו, כמי שלא גר ברוסיה, אלא בא מפולין, שתיקה כזאת גם כשאתה שיקור, פחד כזה מהשלטון,
שנכנס לך לעצמות, וכאשר הדושה, הנשמה הרוסית מדברת כשהיא שותה, והיא עדיין לא מסוגלת לדבר על הסבל שלה ומי השם, את זה הוא לא מבין. אני חושב שהגענו בכל זאת למשהו, אוקיי, וגמרנו את השעה המותרת לנו. אני מקווה שהשיחה שהייתה לנו, כן, הכללית עוזרת במשהו, וגם קראנו כמה שורות בכל זאת. מודה לכם מאוד. תודה רבה. תודה רבה. נקווה שכולם יהיו, ואז נקרא ישר כדי לגמור את הטקסט.